גדעון חיון חוזר לבסיס מן הכלל ומשקיל שתיים. הוצאה ליוגב, שלשה חופשית של נכנסת. אותו סימן נהדרת של אוחיון, לא יצא להגיע את שם ג'ל שייך הרע. נמשיך לעשות עבודה יפה, מסיק לנקודות, גם עבירה עליו במעלה. יופי. יוגב במחקים בשיעורית שלו, 10 נקודות האלה. יופי, ג'יימס מגיע מאחור. היום שניות אוחיון חוסך את הכדור הזה, איזו הגנה מראה מכבי תל אביב עכשיו. אוחיון הנכון, איזה אנרגיות, איזו הגנה. אוחיון 5 שניות לזרוק, איזה